אם יש לו מוטיבציה. יש לו המון מוטיבציה, הוא שואל איך אני מממש אותה. אוקיי, אז יש לו מוטיבציה חזקה. מה לעשות בפועל? בוא נניח, מה לעשות בפועל? תוכנית מדויקת. מה לתכנן בתוכנית? להגדיר שלבים, אבני דרך, זמנים. מה הם השלבים? זה בדיוק מה שאני שואל, מה הם השלבים? אני אומר, יש לי מטרה, יש לי מוטיבציה, מה אני צריך לשים בזה כדי להגיע כמה שיותר מהר. אוקיי, אם יש לו מטרה, הוא צריך לדעת, כשהוא מגיע למטרה, אפשר להגיע ככה למטרה מתוך זה שהוא עושה נסיגה אחורה. זאת אומרת, הוא אומר, מה הוא צריך להוסיף לתהליך כדי שהתהליך ירוץ יותר מהר? להוסיף לתהליך? אמרנו תוכנית, נכון? חייב להיות תוכנית. מה השלבים של התוכנית? לא, תוכנית זה כללי מדי. במה זה מדהים? אתה אומר, רוצה למדוד. כמה היום עשית את זה? כמה עשית את זה? רוצה למדוד. כן. אני יכול לתת לך דוגמה למדד, למשהו ספציפי, שאתה אומר, אוקיי, יש לי מטרה כזאת וכזאת, בוא נבדוק היום, נגיד שאני אגיד לך, בשביל להגיע למטרה כמה שאתה אומר, אתה צריך במשך היום לעשות X. בוא נראה כמה עשית את זה היום. משהו מדהים, שווה וכמה עשית את זה היום. נכון. אז מה הדבר הזה? מה המדדים? תן לי מדד, לדוגמה. לא, תן לי פעולה ספציפית מדידה, שאפשר לבדוק בסוף היום כמה עשית אותה כדי להגיע למטרה. אוקיי, בוא נניח שהוא צריך לתרגם את המרחק למטרה באיזשהם צעדים מסוימים, ואז הוא צריך להגיד כמה התקרבתי. למדוד כמה התקרבתי, הוא צריך לתרגם את ה... תגיד לי, מה הוא צריך לעשות כל יום? לבדוק כמה הוא התקרב? כן. זה מה שיקרב אותו יותר מהר? אם לבדוק כמה הוא התקרב, זה יקרב אותו יותר מהר? לא, ואז הוא שאל, למה עשיתי רק את זה? ואיך אני משפר עכשיו את התהליך כדי שפעם הבאה, במדידה הבאה, אני אעשה יותר. ואם הוא לא יודע איפה התהליך נגמר? בוא נגיד שזאת המטרה, הוא יודע. הוא יודע את התהליכים. אתה חייב להגדיר את התהליכים. אז מה שאתה אומר, הוא צריך לעשות אנליזה של מה שהוא עשה עד עכשיו. ולראות איך הוא עושה את זה יותר מהר. ואם הוא לא יודע, ואם הוא הגיע למבוי סתום, מה הוא צריך לעשות? הוא לא יודע איך אני יכול לעשות יותר טוב. אני בכל מקרה מכוון למשהו ספציפי. מה שבן אדם, וזה לבוש של משהו אחר. מה שבן אדם צריך לעשות כדי להגיע למטרה כמה שיותר מהר, זה לשאול כמה שיותר שאלות ביחס למטרה. לשאול שאלות ביחס למטרה, זה קשור למה שקודם דיברנו עליו. לשאול שאלות בקשר למטרה? אני אסביר למה הכוונה. האם זאת המטרה? האם זה מה ש... לא, זה נקרא להטיל ספק במטרה. לשאול שאלות ביחס למטרה פירושו, מה זה שאלה? מה המהות של שאלה? מה המהות של שאלה? מה זה שאלה? שאלה זה ספק. אתה קודם נגיד אמר לך, יש לך שאלה? אמרת לי, לא, אין לי שאלה. מה מתברר? יש לך שאלה. מה זה שאלה? שאלה זה חיסרון. שווה למה, שאם זה חיסרון פה, קוראים לזה שאלה. אם אתה אומר, חסר לי כסף, תגיד, יש לך שאלה? חסר לי כסף. זה חיסרון של משהו פיזי. אם זה חיסרון של משהו שכלי, אז אתה אומר, כזה שאלה. איזה שאלה? אם יש משהו שאתה לא מבין אותו, זה שאלה. עכשיו, מה המהות של שאלה? כי חסר לי את התשובה. כן, בדיוק. עכשיו, שאלה, אתה יכול לחשוב ששאלה זה מלשון בקשה. שאלה, בקשה, משאלה, רצון, חיסרון. עכשיו, מה זה שאלה? שאלה זה בעצם חיסרון. אם אתה רוצה, נגיד לדוגמה, להצליח, נגיד, להרוויח כסף, אתה צריך משך חום שיהיה לך כמה שיותר שאלות לגבי הכסף שאתה רוצה להרוויח. אתה צריך לשאול שאלות, לדוגמה, נגיד שעכשיו אתה יושב עם עצמך, אומר לעצמך, אוקיי, איך אני יכול להרוויח יותר כסף? מה אני צריך לעשות? אני אומר לך, אני אגיד לך, כל יום אתה צריך לשאול את עצמך כמה שיותר שאלות לגבי המטרה שלך. לדוגמה, כסף. לא להטיל ספק. לדוגמה, איך אני מרוויח את זה? תראה, יש בן אדם, אתן לך דוגמה ספציפית. יש בן אדם, נגיד, רצה להרוויח כסף. יתחיל לעבוד, יש לו חברה, עובד. אבל אם הוא באמת, באמת, באמת היה רוצה להרוויח הרבה כסף, הוא לא היה עובד וזהו. הוא כל הזמן היה שואל שאלות, מה אני לא עושה מספיק טוב בשביל להרוויח כסף, מה אני יכול לעשות יותר טוב בשביל להרוויח כסף, איך מרוויחים כסף יותר טוב, אולי יש שיטות נוספות להרוויח כסף, אולי יש אפשרות נוספות להרוויח כסף. כל הזמן שואל שאלות ביחס למטרה הסופית. לא ביחס לדרך. ולא ביחס לדרך. זה מה שאתה אומר. אני אומר שיש מטרה, אתה צריך כל הזמן לשאול שאלות ביחס למטרה, לשאול שאלות פירושו הבעת חיסרון ביחס למטרה. אתה צריך לבטא חסרה לי המטרה. אתה מבטא את זה במציאות שאלה. כשאתה שואל שאלות על המטרה, איך אני משיג ככה וככה? והאם יש עוד דרך להשיג ככה וככה וכו' וכו', אוקיי? ככל שאתה שואל יותר שאלות, כך אתה בעצם
יוצר לעצמך חיסרון יותר גדול ביחס למטרה. אני אתן דוגמה, אני אתן דוגמה ספציפית. נגיד, בן אדם רוצה להיות דוקטור, למה הוא רוצה להיות דוקטור? לפיזיקה. לווטרינר, יפה. מה הוא צריך לעשות? מחר, שבת, לא, בוא נגיד פיזיקה. מאחר שפיזיקה זה מקצוע מופשט, ככל שהוא במשך היום ישאל יותר שאלות בפיזיקה, אז במילא זה יקדם אותו להיות דוקטור בפיזיקה, נכון? זה הגיוני. אבל מה נניח לצורך, זאת אומרת, שאם הוא אומר לך, מה אני צריך לעשות כדי להגיע לטופ של הדוקטור בפיזיקה? היית אומר לו, תשאל כל יום כמה שיותר שאלות בתחום על פיזיקה, נכון? אבל אם לעומת זאת תגיד לו, נגיד, רוצה לעשות דיאטה. אומרת, אתה רוצה לעשות דיאטה, אתה צריך לשאול כמה שיותר שאלות על דיאטה. אז שישאל דיאטה, חשבתי שתגיד לי שבשביל לעשות דיאטה אני צריך לאכול פחות, בלה בלה בלה. אבל זה לא נכון. מה זה אומר לשאול שאלות על דיאטה? זה אומר כל הזמן להיות בפוקוס. איך אני יכול לעשות יותר טוב דיאטה? מה אני צריך לעשות יותר טוב בשביל הדיאטה? איך אני יכול לשפר את הדיאטה? למה? ולא מה? ולא מה? ולא להגיע למצב של רוטינה. זה החיסרון. לא להגיע למצב של רוטינה. טוב, איך עושים דיאטה? יש לי, הדיאטנית נתנה לי את התפריט, זה מה שאני אוכל, וזהו. לא מספיק טוב. למה קסת כבר בשיר? אז זה מראה שזה לא בוער בך. אם יש לך מטרה, ואתה נצמד לתוכנית עבודה מסודרת למטרה, ושכחת, וזה לא בוער בך איך להשיג את המטרה, זה כאילו שכחת את ה... זה כאילו שכחת את הדרייב שלך להשיג את המטרה. כי אם בן אדם, נגיד לדוגמה, מתעורר בבוקר בכלא, ריכוז, בן אדם מתעורר בבוקר בכלא, הוא רוצה לצאת מהכלא, בוקר ראשון שהוא בכלא, מה הוא עושה בבוקר הראשון? הוא שואל, איך אני הגעתי לפה? איך אני יוצא מפה? מה הדרכים? מה פה? מה שם? מתחיל למשש את הקירות, מתחיל לבדוק. עכשיו, רוב הסיכויים שביום הראשון שהוא בכלא הוא גם לא ישן בלילה. הוא כל הזמן יחשוב, הולך לצאת מפה. אבל מה קורה אחרי זמן מסוים? אז באים אליו ואומרים לו, תקשיב, אתה בכל מקרה תישאר פה, בוא צריך לעשות חילופי שבועים, בלה בלה בלה. ואז מה שקורה שהוא כבר מתרגל למצב, הוא כבר מתרגל למצב, טוב, בסדר, אמרו לי, זה התוכנית, אני אקבל קיצור שליש, אני אקבל זה, אני אקבל שם. וכאילו, וככה זה ממשיך, אבל הוא הפסיק לשאול שאלות. כי בהתחלה, כשזה בוער בך, אתה שואל את כל השאלות האפשריות, כמו ילד קטן ששואל המון שאלות, אז מדקים אותו, אומרים לו, תפסיק לשאול שאלות, תפסיק להיות נודניק, אתה מציק לנו, וכו' וכו'. אז הוא מפסיק לשאול שאלות, ואז הוא נהיה בן אדם, ואז הוא מתבגר, ואז הוא סובל, ואז הוא אומר לו, תתחיל לשאול שאלות, וכו' וכו'. אוקיי, אבל מה אני מנסה לומר? שבהתחלת התהליך, אם נגיד לדוגמה, נגיד, תיקחו חברות גדולות, חברות סטארט-אפ, רוב ככל חברות הסטארט-אפ, בעיקרון, כשהן מצליחות, הגרף של המניה או של ההצלחה, נגיד, עולה ביותר מאונח. ברגע שהוא מתחיל להיכנס לשוטף, הגרף מתחיל לדאוך בגובה. למה? כי כשהוא בהתחלה הוא שאל הרבה שאלות. כשהוא בהתחלה הוא שאל כמובן איך עושים, מה עושים, איך אפשר לעשות יותר טוב, איך אנחנו יכולים לאתגר את עצמנו יותר ויותר, לדוגמה. אבל ברגע שהוא כבר נכנס ללופ, אז הוא כאילו אומר, בסדר, נו, כבר כאילו לא צריך, ואז מישהו אחר שואל את השאלה איך להפיל אותו, ואז בסוף מישהו יפיל אותו. כי הרבה אנשים שאלו איך להפיל אותו, להפיל אותו. לכן, אני מסביר עוד פעם, לשאול שאלות. עכשיו. איך זה גורם לזה ש... זה משאיר אותך דרוך. זה משאיר אותך דרוך. מה? שאלות? שאלות גבי כן, אתן לך דוגמה, נגיד, כמשל, נגיד שאתה עכשיו צריך להגיע לחיפה. שאלת את עצמך, איך מגיעים לחיפה? מה הכי יעיל? רכבת, אוטובוס, מונית, רכב, שאלת, עשית חישוב והגעת למסקנה. ואז אתה מתחיל לנסוע לחיפה כל יום. עכשיו, אם אתה ערני, אתה תשאל את עצמך כל יום, איך מגיעים לחיפה הכי טוב, איך מגיעים לחיפה הכי טוב, זאת אומרת, תהיה דרוך על זה, אז פתאום אתה יכול לגלות שיש דרך קיצור, פתאום יש טרמפ עם מישהו, פתאום מצאו פטנט חדש, פתאום יש קו חדש, משהו. אבל מה שהבעיה הכי גדולה שכבר נכנסת לשמרים, אתה אומר, טוב, בסדר, אני כבר ביררתי, אני עובד לפי התוכנית, הכל בסדר. מה לפי התוכנית? כבר התוכניות חדשות, הכל חדש. עכשיו, זה נכון לגבי כל תחום, כל שכן לגבי תחום אינטלקטואלי. אם המטרה שלך היא להבין את המציאות, להבין את עצמך, ואתה חלק מהמציאות, ההיגיון אומר שכדי להבין את עצמך, אתה צריך להבין את המציאות. תראה, מה האמת? אתה יכול להבין את עצמך ברמה הלוגית בלי להבין את המציאות. מה, בשביל להבין את עצמי צריך להבין אותו? אתה רואה אותו? אתה חושב שבשביל להבין את עצמך אתה צריך להבין אותו? מה הקשר? אני יכול להבין את עצמי בלי להבין אותו. אלא מה, שכדי להבין את עצמך בשלמות, אתה גם צריך להבין אותו. לא רק אותו, גם את הכלב שם. למה? מה ההיגיון? מה ההיגיון? מה ההיגיון? הרב, יש פה גם איזה נמלה שם, אם אתה לא תבין אותו, לא תבין את עצמך. מה ההיגיון? חלק. כי אתה יכול להבין את עצמך באופן יחסי, אבל אם אתה רוצה להבין את עצמך עד הסוף,
אז אתה צריך להבין את המכלול, שאתה חלק ממנו, כי אתה חלק ממשהו, ואם לא תבין את המשהו, איך תבין את עצמך, שאתה חלק ממנו, בשביל להבין את המשהו, צריך גם להבין את הנמלה. נניח שאתה, אתה רואה את התמונה? נניח שאתה חלק מהתמונה בצד ימין, דוגמה. אתה נגיד, יש לך את זה פה. אני חלק מהתמונה, אוקיי. טוב, תקשיב, אתה חלק מהתמונה, סבא, בצד ימין. עכשיו, לצורך העניין אתה קם בבוקר, אתה אומר לך, מי אני? מה תפקידי? מה מטרתי בעולם? אוקיי, עכשיו, מה האמת? שעד שאתה לא תראה את כל התמונה, אתה לא יכול לדעת מה אתה עושה פה בדיוק. אתה יכול להביא מלא השערות, אבל עד שאתה לא תראה את כל התמונה, אתה לא תדע בדיוק מה אתה. אתה מבין את ההיגיון של זה? כן. עד שאתה לא תראה את כל המכלול, את כל התהליך, מי עשה, מה עשה, למה עשה, מה הייתה המטרה, איך זה קשור אליי, איך אני הגעתי לפה. למה, עד שלא תבין את כל זה, אתה לא מבין בדיוק מה אתה עושה פה. אוקיי, עכשיו, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר, ולכן, בפרט במטרה הספציפית פה, של הבנת עצמך, הבנת המציאות, לקבל שכל, מה שזה לא יהיה, אם אתה רוצה להתקדם כמה שאתה אומר, אתה צריך לשאול כמה שיותר שאלות. אתה כל היום צריך לעשות משימה. היום אני צריך לשאול 100 שאלות חדשות. שרק לשאול שאלות. רוצה להמציא שאלות, תמציא לי שאלות. השאלות מפתחות לך את החשיבה, תמציא שאלות. איזה שאלות? כל שאלה. שאלות שמתחילות בלמה, שאלות שמתחילות במה, שאלות שמתחילות במתי, שאלות שמתחילות באיפה, באיך, מדוע. שאל שאלות. שאל כמה שיותר שאלות. השאלות הן פתחים של הידע. השאלה היא הכלי קיבול של הידע. אם יש ידע בעולם, אז לצורך העניין, השאלה היא הכלי לאסוף את הידע. אם אתה בא לאסוף את הכסף ולא הבאת מספיק סכים, אתה אין לך, אתה יש מלא כסף, ולא הבאת סכים. עכשיו, אם יש לך גשם ואתה לא, אין לך, לא עשית איך לנקז את המים, אז אתה בבצורת. לכן השאלות משאירות אותך דרוך. השאלות משאירות אותך חד, משאירות אותך עירני, כל הזמן אתה חוקר דברים, בודק דברים, כל מיני דברים, חוקר, חוקר, חוקר. לכן אין דבר כזה, אין לי שאלה. אין לך שאלה רק אם סיימת הכל, הכל ברור, הכל ברור לך בעולם, אין שום דבר שלא ברור. אפילו נגיד שיש משהו שאתה רוצה ואתה לא יודע איך להשיג אותו, זה גם שאלה, אני לא יודע איך להשיג את המילה, זה שאלה. כל דבר זה שאלה, עכשיו בפרט שלא חסרים דברים שלא ברורים. ולכן, אני חוזר ואומר עוד פעם, בכל התחומים, אם אתה רוצה להשיג מטרה, תשאל שאלה, בפרט ביחס למטרה, בפרט בנושא האינטלקטואלי, בפרט בנושא האינטלקטואלי, שבו השאלה היא תהליך אינטלקטואלי, שאלה זה תהליך שכלי. ואם אתה רוצה להשיג מטרה שכלית, אז הדרך להשיג את המטרה השכלית היא גדולה יותר, כשאתה תשאל כמה שיותר שאלות. הבנו את העניין עכשיו, בואו אני אוסיף על זה עוד דבר, שהחוכמה היא לא רק לשאול שאלות. קודם כל חייב לשאול שאלות. כל יום אתה צריך לשאול 100 שאלות חדשות. אחרי שתגיע למצב שאתה כל יום שואל 100 שאלות חדשות, דרך אגב, ילד לדוגמה, הוא ביום אחד שואל טונות של שאלות, הוא שואל שאלות, כי זה טבע שלו לשאול שאלות. עד שלימדו אותו, זה לא שואלים, זה אסור לשאול, זה תדע יותר מבוגר, זה תדע שנתבגר, זה לא לגיל שלך, זה תחכה אחרי שתסיים את הספר הזה. זה תפסיק להציג, זה רק הוא יודע, אז הלכתי לשאל טוב, ואז הוא לא, לא, וזה היה לי שאלות. אבל בילד לדוגמה, הוא לא צריך להתאמץ, יש לו כל הזה, תביא לו, הוא ישאל לך, מה זה, מה זה, למה זה, איך זה, מה זה? הוא שגע אותך עם שאלות, אבל זה, אבל הטבע שלך בברת מכלל, אתה רוצה להבין. אז הוא אומר, למה אתה שואל? תפסיק לי שואל, תפסיק לי שואל, אמרתי לך, תקשיב לי, תקשיב לי, אמרתי לך, תקשיב לי, טוב, טוב, בסדר, אני לא שואל. עכשיו, הילד לא מתאמץ לשאול שאלות, לומד עכשיו אתה, נגיד שאתה תעשה משימה, אני כל יום רוצה 100 שאלות חדשות. עכשיו, מה יקרה אם תעשה 100 שאלות ביום? מה השלב הבא? עכשיו אתה צריך 100 שאלות בשעה. תעלה את הרף. בלי תשובות, מה שאלות? אה? בלי תשובות. למה? סטטיסטית, ככל שתשאל יותר שאלות, גם עבור תשובות. תשובות, אם לא תשאל שאלות, מאיפה עבור תשובות? אין קשר בין השאלות אולי. לא. אם אתה עכשיו תלך, תשב בבית, יש סיכוי שמישהי תצא איתך? תשב בבית לבד בארבע קירות, איך תקיר? יפה. אלא כן תצא בדרך. אה? אלא כן מישהו תצא בדרך. עד היום זה לא קרה, נכון? תקשיב. דרך אינטרנט. אבל הוא צריך באינטרנט לפנות אליה. צריך להופיע איפשהו עכשיו. מה זה שאלות? אם אתה אומר לבחורה, רוצה לצאת איתי? תגיד לך לא. אם תגיד את זה ל-100 ביום, תגיד לך זה. תגיד את זה ל-1,000 ביום. בסוף מישהי תגיד לך, בסוף מישהי תגיד לך כן, נכון? ומתוך כל אלה שגידו לך כן, בסוף מישהי גם תגיד לך פעמיים כן, בסוף מישהי תגיד לך שלוש פעמים כן וכו' וכו'. מה אני בא להגיד? אני בא להגיד שכשאתה שואל שאלות, אתה מגדיל את הסיכוי שלך לקבל שכל חדש.
אם אתה יושב בתוך הבועה שלך ואומר, אני בסדר, אני מבין, אני יודע זה וזה וזה, איך, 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 איך תתפתח, איך תתחדש? לעומת אותי, אם אתה אומר, אני עכשיו חייב לשאול כמה שאלות חדשות, חייב. מה אני אשאל שאלות? רוצה לשאול כמה שאלות. יש סיכוי סביר שפתאום תקבל איזה, פתאום תקבל איזה תובנה, פתאום תקבל איזה שכל, פתאום יפול לך לשים, אתה תשאל איזה שאלה, פתאום יקרה משהו ותקבל, ותרגיש שקיבלת תשובה לקודם, פתאום יסגור לך איזה מעגל. עכשיו, מה היתרון של השאלה? השאלה היא גם כן מזעזעת אצלך את המחויבים. לשאול שאלה זה בעצם לקחת משהו שנראה ברור מאליו ולהטיל בו ספק. מי אמר? למה זה ככה? מה השכל שבדבר? זה גם כן אחד השכלים של שאלה. אוקיי? עכשיו, עכשיו בוא נעלה לעוד, נקדם את זה קדימה. המטרה היא לא רק לשאול שאלות. המטרה היא, אם אתה רוצה להתקדם עוד יותר, אתה צריך לשאול שאלות על השאלות. שימו לב, שאלת שאלות מובילה את הבן אדם לידע. אתה רוצה הרבה ידע, תשאל הרבה שאלות. לך לאנציקלופדיה, תעבור כל ערך, תשאל מה זה ותדע הרבה דברים. עכשיו, אבל אם אתה רוצה ידע מוחלט, אם אתה רוצה ידע יחסי, תשאל הרבה שאלות, תגיע לך הרבה ידע. אבל אם אתה רוצה ידע מוחלט, ידע שכשאתה מגיע אליו אין לך יותר שאלות, או ידע שהוא כאילו סוגר לך את הפינות, אתה צריך לשאול שאלות על השאלות. מה זה אומר? זה אומר, אתה צריך לקחת נייר, להגיד, אוקיי, עכשיו אני רוצה לשאול 10 שאלות חדשות. שם שאל וחד, שאל 10 שאלות. מה שם זה שאני רוצה לשאול, למה הקיר בצבע לבן? למה תקרה למעלה ולא למטה? שם פעם זה פעם, למה לא עשו את התקרה, את הרצפה עיצוב למעלה ותקרה למטה? אבל למה לא עשו את זה? סתם, אני רוצה לך שאלה עכשיו. למה... קבלת התשובה, אני רוצה לשאול אותה. מסביר לך. קודם כל, אם אתה תחקור את הדברים האלה, אתה פתאום תהיה יותר חכם. למה עשו את זה ככה ונשאם את זה ככה? למה? רבי נחמן הסביר שהצדיק, מה שהוא עושה במשך היום, זה שואל שאלות. הוא שואל, למה אריה יש לו 4 רגליים ולאתו 6 רגליים? למה אריה הזה יש לו שיער כזה ולאריה הזה יש שיער אחר? זה מה שהוא שואל, זה השאלות. הוא כל הזמן שואל שאלות. למה? למה שאלה צדיק? אני אסביר לך, למה צדיק? כי רבי נחמן אומר שדרך, כי אלוהים, יש הרבה שכל, אלוהים זה היוצר, היוצר האולטימטיבי, אלוהים, המציאות, יוצר, והוא בכל דבר יצר את השכל שלו בתוך הדבר. עכשיו אם לדוגמה נגיד אתה רוצה לדעת איך מישהו חושב, תבדוק מה הוא יוצר, כמו ילד, אתה רוצה תראה לפי הציור, תבין מה עובר לו בראש. ואם אתה רוצה לדעת, אתה אומר, אני חייב להבין, אני חייב להבין את המוח של אלוהים, חייב להבין אותו, אוקיי, איך אתה יכול להבין את אלוהים? בוא תחקור מה הוא עשה. לפי זה תנסה לעשות אותו, כי אם הוא עשה ככה, אני נראה שהוא חושב ככה, אם הוא עשה ככה, אני נראה שהוא חושב ככה, אז תבין מה הוא חושב. עכשיו, זאת אומרת שאם אלוהים עשה, המציאות עשתה של, של, של האריה יהיה 4 רגליים ולתו 6 רגליים, שבזה זה היגיון, למה הוא עשה כזה דבר? מה השכל שבדבר? איזה חוקיות? מה יכול להיות שהוא חשב? ולכן הצדיק, רבי נחמן אומר, הוא חוקר את המציאות, בדרך זה הוא מגלה את השבחים של השם, של עם ישראל או של השם יתברך, כאילו לפי זה הוא רואה את השכל שבדבר, ואז הוא רואה את היופי שבעולם, והוא מגיע לתובנות ולשכלים וכל מיני דברים. עוד שנייה, עכשיו, מה שאני אומר, אני אומר כזה דבר, עכשיו, החוכמה היא לא רק לשאול שאלות, אם אתה רוצה שאלות שתקבל תשובות עם ידע מוחלט, אתה צריך לשאול שאלות על השאלות, מה זה אומר בפועל? זה אומר, אתה יושב בחדר, אומר, אני עכשיו רוצה לשאול 10 שאלות חדשות על החדר. תמציא שאלה. למה אתה מחזיק? תסתכל על הפלאפון שלך. סתם, שאל שאלה על הפלאפון. למה אתה מחזיק את היד בידיים? אוקיי. עכשיו תשאל שאלה על הפלאפון שלך נגיד. למה יש פה צבע אדום למעלה? יפה. עכשיו תראה, אם אתה תתמיד עם שאלות כאלה, אתה תבין הרבה מאוד דברים על העולם. אתה תבין עוד משהו ועוד משהו ועוד משהו, אבל אם אתה רוצה להגיע לידע מוחלט, עכשיו דרך שתחשוב על זה, אם אתה באמת תשאל הרבה שאלות, אתה פתאום תבין דברים, תראה דברים שלא ראית קודם, למה הוא אומר ככה וככה? אבל אם אתה רוצה להגיע לידע מוחלט, אתה צריך לשאול שאלה על השאלה. מה זה אומר לשאול שאלה על השאלה? זה אומר לשאול למה שאלתי את השאלה. ומה יצר אצלי את האפשרות לשאול את השאלה? כשאתה לדוגמה שאלת למה יש לך צבע אדום בפלאפון למעלה, עכשיו תשאל את עצמך מה הנחות היסוד שעליהן מבוססת השאלה? האם השאלה הזאת קיימת או שאולי אין שאלה בכלל? כאילו מה מאפשר לשאלה להיות קיימת? לדוגמה, שיש פלאפון, בוא ניתן דוגמה במקרה הזה, שיש פלאפון ושיש הרבה צבעים ושאחד הוא אדום, ושכרגע יש פה אדום ולא אחרים. אז ממילא השאלה היא, למה יש פה אדום ולא אחרים, נכון?
אבל עכשיו אתה צריך לשאול את עצמך, האם באמת הנחות היסוד של השאלה נכונות? האם באמת יש הרבה צבעים? האם באמת יש פה אדום ולא צבע אחר? האם באמת וכו' וכו'? שזה נקרא לשאול שאלות על הבסיס של השאלה. עכשיו, שזה מוביל אותך, אם אתה שואל, אם אתה לוקח שאלה שיש לך, ואתה שואל, מי אמר שיש את השאלה הזאת, מה הנחת היסוד של השאלה? ואתה שואל שאלה על הבסיס של השאלה, אז אתה מגיע למצב שאתה לא יודע כלום ואין שום שאלה. טוב, אתה תסביר. אתה הבנת? אתה חושב שהבנת? אמרתי, אם אתה רוצה ידע מוחלט, להגיע למשהו שכשתדע אותו לא תהיה לך שום שאלה, אתה צריך לשאול שאלות על הנחות היסוד של השאלה. אם אתה לא רוצה, אז זה לא טוב. אם אתה כן רוצה, זה כן טוב. זה שאין לך שום שאלה, זה אומר שיש לך ידע בהכרח? ידע מוחלט. כשאין לך שום שאלה, אז לא מציק לך. אם יש לך ידע מוחלט, אם אין לך ידע מוחלט, אם זה ידע שלך הוא יחסי, מאוד פשוט, אתה רוצה לשחק? אל תשאל שאלות על הנחות היסוד. יש לך שאלה, תחפש תשובה. אתה רוצה, אתה נמאס לך לשאול שאלות, אומר, אני רוצה להגיע לאיזה משהו שאני אהיה בטוח בו וזהו. אוקיי, שיש לך, תמציא לי שאלה ותבדוק מה הנחות, או סתם תיקח שאלה קיימת, ותשאל מה הנחות היסוד של השאלה. תחפש מה האמת, מה זאת אומרת, אתה שאלת, תן דוגמה אתה. אז הוא, אתה שאלת, תן דוגמה. נגיד, אתה שואל למה יש פה קפקפים, אז ההנחות יסוד זה שאני רואה פה קפקפים. אני אומר, נגיד, לשאול למה יש פה קפקפים, אז ההנחת יסוד זה שאני רואה פה בעיניים קפקפים. נכון, ולא משהו אחר, ויכול להיות משהו אחר, ואתה בטוח שיש את זה ולא משהו, עכשיו צריך לשאול, האם הנחות יסוד האלה נכונות? ואם אני לא בטוח, אז אין שאלה. לא יודע, אתה בטוח, לא יודע. בוא נקרא איזה דוגמה אחת על הסוד. הנה, הביא דוגמה, הביא דוגמה עכשיו. יש פה נעל. יש לך שאלה למה יש פה נעל, למה יש פה נעל ולא מגף? אוקיי, מה הנחות היסוד שלא מבוססת השאלה? שיש פה משהו... שיש נעל, שיש מגף, שיש פה, שיש פה, ושפה יש נעל ולא מגף. האם הנחות היסוד הן נכונות? האם יש פה? האם יש הבדל בין נעל למגף בכלל? עכשיו תגיד לי כן, מה זאת אומרת? אני רואה הבדל בין נעל למגף. זה גדול, זה גדול וזה קטן, נכון? תן לי דוגמה, אם יש הבדל, קודם כל בוא נתחיל בכלל אם יש הבדל בין נעל למגף. יש הבדל, תראה מה סלולה, ברור שיש הבדל, זה נעל, זה מגף. בצורה. יפה, אבל מי אמר שזה נכון? איפה ראית הבדל בצורה? תגיד, כי זה גדול. לא, זה נראה שונה. נראה שונה? או נראה לך כרגע שונה? אוקיי. עכשיו, אבל מי אמר שיש הבדל? כי רואים את ההבדל. מי רואה את ההבדל? עכשיו, אמרת בלשון רבים, רואים. כי אני רואה את ההבדל. אם העיוור לא רואה את ההבדל? אז הוא חש אותו. אם אין לו עדיין. השאלה היא... בוא ניתן דוגמה, נגיד, תגיד שאתה רואה את ההבדל, אתה בטוח שיש הבדל, אולי אין הבדל. אתה יכול להוכיח שיש הבדל בין נעל לבין מגף? אתה יכול להוכיח שיש הבדל בין גדול לבין קטן? תגיד כן, בוא ניקח סרט מדידה ונמדוד. ולמה זו הוכחה מטופשת? כי אם אתה אומר, אני לא בטוח אם יש הבדל בין קטן לגדול, אז גם לא בטוח שיש הבדל בין סרט מדידה קטן לסרט מדידה גדול, לכן זה לא הוכחה לכלום. אם זה אותו סרט מדידה. תראה. אתה אומר, אתה יכול, אתה הבנת? מה הבנת? תסביר, תסביר, מה הבנת? לא, כי אם אתה מטיל ספק בחוש, שעל ידי החוש אתה מזהה את הצורה, אז גם הכלי מדידה גם כן, אתה מזהה אותו בחוש. נכון, זה כמו, אם נגיד אומר לך, אתה יכול להוכיח לי שיש הבדל בין בלטה לחמש? תגיד לי כן, בוא ניקח... מה זה בלטה? מצפה. אתה יכול להוכיח שיש הבדל בין 1 ל-5? תגיד לי כאן, בוא ניקח סרט, נמדוד, נראה שיש הבדל, נכון? בין 1 ל-5, מה זה? בין, סתם, 1 או 5. אני אומר לך, מי אמר שיש פה... תגיד לי, למה יש פה 5 ולא 1 גדול? מה ההבדל? בלטות. סתם, בגודל. מי אמר שיש הבדל בין קטן? אפילו, אני אומר, הבדל בין קטן לגדול. אפילו הבדל בין זה לזה, אתה יכול להוכיח שיש הבדל בין היד הזאת ליד הזאת. יכול להוכיח, הוכחה מוחלטת. לא, אתה רק לא רואה, זה דרך החושים. אתה יכול להוכיח שהחושים שלך נכונים? באמצעות החושים. אם אני והוא רואים את אותו דבר, אז... אתה בטוח שהוא רואה את אותו דבר, או החושים שלך אומרים לך שהוא רואה את אותו דבר שאתה רואה? זה החושים שלו. ואתה אמרת, תראה, זה כמו שמישהו אומר, אני מעיד ממך, אבל למה שאני אסמוך עליך? אתה אומר, כי גם הוא מעיד, הוא אומר לך, אבל אתה אמרת לא להעיד. אתה מבין? זה אותו דבר. אתה מבין שזה אותו דבר, זה כמו, מי אמר שהחושים צודקים? רגע, אבל גם הוא אומר שזה. אבל החושים שלי אומרים לי שהוא אומר שזה. אוקיי. עוד פעם, אני אומר, זה כמו שמישהו אומר, תראה, לא רק אני חושב, וזה גם הוא חושב, וזה לא, זה אתה חושב, ואתה חושב שגם הוא חושב.
אבל בסוף הפעם חזרנו למי מה שאתה חושב זה נכון. אז אין הוכחה, אתה לא יכול להוכיח. אני לא יכול להוכיח, אתה לא יכול להוכיח, אין הוכחה לך, אין הוכחה לי, אין הוכחה כרגע, בטוח שאין הוכחה, לאף אחד אין הוכחה. עכשיו, לאיפה זה מוביל למחקר הזה? זה מוביל אותך, אם אתה חוקר את זה ברצינות, אתה בסוף לא יודע כלום. אתה אפילו לא בטוח שיש הבדל בין מה שישנו למה שאין, אתה לא יודע כלום. ואז אין לך שאלה איך אתה חיים. רגע, אם אתה לא סומך על החושב שלך... אז יצאת מהלופ. אני מסביר לך, אם תרצה, תנסה, לא תרצה. זה גם, אני מסביר לך, אם יום אחד... מה, להתעמק ל... אם יום אחד, תראה, דרך אגב, יש דרך להרוויח כסף. נראה לי 17 אלף דולר, נכון? תמורת 70 במיטה. בסוכנות החלל, כאילו אתה צריך לישון 70 במיטה רצוף, אז אתה מקבל לראש. אבל לא קורה המיטה בכלל, 70? משהו כזה, לא יודע, אנחנו קוראים בכלל בכלל, אבל כאילו אתה צריך לישון איזה 70 יום רצוף, כאילו אתה צריך לשכב מיטה 70 יום. אתה מקבל לזה הרבה כסף, הרבה מאוד כסף. עכשיו, אז אתה יכול להחליט, אוקיי, אני הולך על הפרויקט הזה, ויש לי 70 יום לחשוב. עכשיו תחשוב את כל המחשבות, למה אני רוצה לקום, למה אני רוצה ככה, כל הרבה, תחשוב, 70 יום. מה, בתוך אני אספיק לי את כל המחשבות 70 יום? אתה אומר, 70 יום לחשוב, מחשבות עם עצמך. מה אתה אבל רגע, יש פה דבר מאוד עקרוני. אם אתה לא יכול להוכיח משהו, אז מה, זה לא קיים? אם אתה היית חושב שאתה לא יכול להוכיח משהו, אז אתה לא היית יודע אותו. וכשאתה לא תדע אותו, אז לא אכפת לכם אם הוא קיים או לא קיים. כשאתה אומר כואבת לי הרגל, אתה בעצם, המוח שלך עושה תהליך של הוכחה לעצמך שכואבת לך הרגל. אם אתה לא היית מסוגל להוכיח לעצמך שכואבת לך הרגל, לך לא היה אכפת שכואבת לך הרגל, גם אם אני הייתי חושב שהיא כואבת לך. אוקיי. אנחנו מנסים לפתור את הבעיה שלך. לא את הבעיה שלי איתך, אלא הבעיה שלך עם עצמך, לא? אוקיי. אמת? יפה. ולכן אם אתה לא תדע, אז לך לא אכפת מה האמת. כי אתה לא יודע. זה נכון. אז גמרנו. אבל אני יודע. שכואבת לי הרגל. יפה. למה? כי יש לך הוכחה. כי ככה וככה וככה, אבל אני אומר שזה נכון. אוקיי, אבל אני יודע גם, אני רואה. אני אומר שזה נכון. דרך החושים שלי. מי אמר שזה נכון? אני אומר זה נכון. טוב, אם אתה אומר שזה נכון, מי אמר שמה שאתה אמר שזה נכון, שזה נכון? זה נכון לי. אני רואה שיש הבדל ואני יודע... תראה, אני מסביר עוד פעם. אם הכל פיקס אצלך, סע לשלום, אתה משוחרר. אני מסביר לך בהנחה שיום אחד תגיד, אני רוצה להגיע פה לאיזה ידע שלא, אין לי כוח לשאול עוד שאלות. למה? תסבירה. עכשיו אתה שואל אותי, למה יש פה צבע אדום? אני אתן לך הסבר. וואו, איזו תובנה. אז תגיד, רגע, רגע, ולמה זה ככה? אתן לך עוד הסבר, תגיד לי, ולמה זה ככה? אתן לך עוד הסבר, ולמה זה ככה? זה ימשיך, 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 ואתה תדע הרבה דברים, מה זה ימשיך, ימשיך, ימשיך. אתה אומר, אין, אני עכשיו רוצה תשובה מוחלטת. למה זה ככה? ואני לא רוצה עוד, תיתן לי תשובה שאחר כך אני אשאל עוד פעם למה זה ככה. נמאסתי כל פעם לשאול למה זה ככה, למה זה ככה. איך אדוני, אתה לא רוצה יותר, אתה רוצה תשובה שלא תצטרך רק לשאול למה זה ככה? תשאל על מה מבוסס את השאלה, אולי אין שאלה בכלל. אם אתה תחקור את ההנחת הסוד של השאלה, לא תהיה שאלה. ואז יצאת מהלופ. מה זה יצאתי מהלופ? אתה לא במרדף אחרי החיסרון היחסי שכל הזמן נוצר מחדש. יש לך לדוגמה רצון, אתה ממלא אותו, ואז נוצר רצון חדש, ואז אתה ממלא אותו, ואז נוצר רצון חדש, אתה ממלא אותו, נוצר רצון חדש. אתה אומר, אין לי כוח, אני לא רוצה יותר לרדוף. אוקיי, קח רצון אחד, תטיל ספק, כי כל מי שולך אני ממלא אותו, תשאל את עצמך מי אמר שאני רוצה את זה בכלל. ואם אתה תעשה את זה לעומק, תצא מהלופ. הפסק לשאול שאלות, זה נקרא לצאת מהלופ? תצא מהלופ זה הפסקת שאלות, הפסקת חסרונות, הפסקת בלנה. זה נקרא תצא מהלופ. אתה רצית קודם להגיד משהו? אתה לא זוכר. יפה. עכשיו אנחנו גם נצא מהלופ להפסקה. מה אתה רוצה לשאול? כן? איך עוברים את השאלה? פתאום נוצרת שאלה? מי אומר? אוקיי. עכשיו, זו שאלה לא מדויקת, כי להגיד איך אני יודע שמה שהשכל אומר זה נכון, זה לא מדויק. כי זה כללי מדי, אתה צריך להגיד, אוקיי, מה השכל אומר שנכון? מה מתוך מה שהשכל אומר אני בטוח שנכון, מה מתוך מה שהשכל אומר אני לא בטוח שנכון? זה פשטני מדי להגיד איך אני יודע שהשכל צודק.
איך אתה יודע שהשכל צודק בזה ובזה ובזה, ומה המשמעות של זה וזה וזה לשאר החיים ש... נגיד, השכל אומר לי משהו קשור לחושים. חושים, איך נגיד שחושים? כי השכל אומר לי שחושים. אבל זה לא נכון. זה לא האמת. חושים ושכל זה משהו אחר. השכל מאמין לחושים. מה אתה מגדיר שכל? נגיד, אני רואה משהו. רואה משהו. תגיד, אני מאמין לחושים. ואני מאמין לשכל. או השכל מאמין לעצמו. לא יודע, מי השורש? מי הבסיס פה? השכל. אוקיי, אז השכל מאמין לחושים, והשכל מאמין לעצמו אז. ואז אני אומר, איך אני יודע שמה שהשכל אומר זה נכון? אז? אם אתה תצליח לחוות את השאלה, כשאתה אומר מי אמר שמה שהשכל אומר זה נכון, זה בעצם נגיד, או שאולי זה לא נכון. וכש...